שלום לכם, אמהות, אוהבות וילדים מתוקים שנמצאים עכשיו בבית. ואני יודעת, ואני מזמינה אותנו רגע לעשות משהו ביחד ככה, שאולי גם יכול לעזור לנו בזמן שיש פתאום התראה בטלפון או אזעקה, או בזמן שאנחנו בממ"ד ואולי אנחנו שומעים בומים שלא נעימים לנו. ואנחנו יכולים לעשות כל מיני דברים שיכולים קצת להרגיע אותנו, קצת אפילו להצחיק אותנו, ולהרגיע את המערכת העצבים שלנו בגוף. שכשיש איזה בום או איזה התראה, אז לפעמים הגוף ככה מאוד מאוד לחוץ, הלב אולי דופק מאוד מהר, אולי הנשימות נהיות שטוחות ומהירות, וזה לא נעים לנו, ויש לנו פחד כזה בלב, שהוא לא נעים לנו. אז בואו נעשה משהו ביחד, רגע גם עם אמא, וגם אולי נוכל לעשות את זה יחד אחר כך בממ"ד, או במקלט, או איפה שאנחנו נמצאים כשיש אזעקה, וגם כשלא. אז בואו נתחיל, רגע ככה אתם יכולים להיות יחד, אחד ליד השנייה, ורגע ככה לשים לב אם אתם עומדים או יושבים, לבחור איזושהי תנוחה שנוחה לכם. תשימו לב אם יש בחדר הזה שאתם נמצאים בו עכשיו, או אם אתם במרפסת, מספיק מקום להסתובב בסביבה, להסתובב במקום. ומה שנעשה עכשיו זה משחק חיות, שעכשיו אני אגיד לכם את החיות, ואתם תעשו, כן? גם אתם המבוגרים וגם אתם הילדים, ואחר כך כשתצטרכו או שתרצו סתם להשתובב ולצחוק, תוכלו לעשות את זה גם בבית. ואם ככה אתם ילדים גדולים ויש לכם אחים קטנים, אז אתם יכולים להפעיל אותם ולעשות איתם. כולנו זקוקים לצחוק, זה לא משנה אם אנחנו בני 4, 15, 20 או 40, כולנו זקוקים לצחוק ולשחרור. אז אנחנו נתחיל במשחק החיות. מה שנעשה זה שכל פעם שאתם תשמעו את הצליל הבא, אני אגיד שם של חיה, ואתם תסתובבו ותעשו את התנועות של החיה ואת הקולות של החיה. ותוכלו פשוט להיכנס לחיה עצמה, להיכנס לדמות, לעשות אותה, ואז כשתשמעו שוב את הצליל, תסתכלו למסך ואני אגיד את החיה הבאה. מוכנים? אוקיי. אז אנחנו נתחיל עם חיה שבטח כולכם מכירים, פרה. מוזמנים ללכת במרחב כמו פרה שצועדת לה באחו, אולי מלקקת, אולי היא עושה מו. איך היא עושה פרה? ממש להרגיש את הצליל יוצא מלב הגוף החוצה. כן, גם אתם אמהות, אבות, גם אתם ילדים גדולים וקטנים, כולנו. ואם יוצא צחוק זה מעולה, תנו לו להיות. כלב, איך עושה כלב? אולי יש לכם כלב בבית ואתם יכולים לעשות ממש כמוהו. איך הוא עושה? איך הוא הולך? איך הוא צועד? מה הצליל שהוא מוציא? בואו נהפוך לציפורים ונהיה לחסידות. איך עושה חסידה? היא יכולה גם לעוף ממש, אתם יכולים לפרוס כנפיים ולעוף, יש לה כנפיים מאוד מאוד גדולות. לפעמים היא עוצרת ואז היא עומדת על רגל אחת. תבדקו, האם אתם מצליחים לעמוד על רגל אחת? אולי אתם אפילו יכולים לקפוץ על רגל אחת? ומה עם הרגל השנייה? קוף. מי יכול להיות קוף? איך עושה קוף? עושה כל כך הרבה דברים.
מטפס וקופץ עם הידיים ועם הרגליים, ועושה קולות מצחיקים. יש גם קופים ששמים ידיים על בית החזה, דופקים ועושים תנסו את זה, תבדקו מה קורה כשאני עושה את זה, איזה מין קוף אני. תנו לקולות לצאת, תנו לצחוק לצאת ולקולות ולתנועות. אין פה חוקים, אתם הקוף ואתם מחליטים בדיוק איך הוא עושה. אז אלו כמה חיות שעשינו אותם עכשיו ביחד, ואתם תוכלו להמשיך ולהיות יצירתיים, ולחשוב על עוד ועוד ועוד חיות, וכל פעם לעשות חיה אחרת, גם את התנועה וגם את הקול שלה, ותראו כמה שזה נעים וכמה שזה משחרר, וזה משחק ממש מתאים גם לזמן בממד, וגם לזמן בסלון, וכשיש הרבה אנרגיה שרוצים להוציא אותה, אז זה ממש ממש מתאים. וגם זה אפשרות לצחוק קצת עם אמא ועם האחים הגדולים ועם אבא. ועם מי שנמצא איתנו, אולי סבא וסבתא, אולי דודים, אולי חברים, שכנים, מי שאיתנו. עם כולם זה מתאים. אתם יכולים ללמד אנשים שאולי נמצאים איתכם. אז עכשיו אני אזמין אותנו לקחת דפים ועפרונות או גירים או טושים. מי שיש לו מרפסת או חצר יכול לצאת החוצה ולאסוף מבחוץ את הדברים. אז אני אגיד מה המשימה שלנו, ואז כל אחד יעשה אותה, גם אמא וגם המבוגר וגם הילד. כל אחד יעשה ותוכלו לשתף אחד את השני בסוף מה עשיתם. אז קחו לכם דף, ואם אתם יוצאים לאסוף דברים מבחוץ, אז אולי אתם יכולים להביא גם דבק. ואם אתם בוחרים לצייר, אז טושים, גירים, עפרונות, מה שמתאים לכם לצייר איתו. ומה שנעשה עכשיו, זה שאתם תשבו יחד, ותגידו אחד לשני, מה מחזק אותי? מה המשאבים שלי בחיים? מה זה המשהו הזה שאני חושב עליו? זה ישר מרחיב לי את הלב, מעלה לי חיוך. אולי זה משהו טעים שאני ממש ממש אוהבת לאכול. אולי זה ריח שאני ממש ממש אוהבת להריח אותו. אולי יש מקום שאני כל כך אוהבת להיות בו. לפעמים אני אפילו חושבת עליו בדמיון, מדמיינת את עצמי שם, וזה כל כך נעים לי. יכול להיות שזה מישהו או מישהי שאני מאוד מאוד אוהבת להיות איתם, לשחק איתם, לדבר איתם, או פשוט שהם נמצאים לידי. שאני חושבת על המישהו הזה, זה נעים לי. אולי זה משהו שאני יודעת בעצמי, שהוא כל כך נפלא בי. אולי הסקרנות שלי, אולי המרץ שיש לי, אולי השובבות שלי, העקשנות שלי. אולי זה שאני כל כך טובה בלהתארגן, בלסדר. אולי אני כל כך טובה אני אוהבת לצייר. משהו שאני מאוד מאוד אוהבת בעצמי. אולי אני חברה טובה, או שאני חבר טוב. אני אוהבת לעזור. אולי אני מאוד מאוד טוב במשחק מסוים. משהו שאני אוהב בעצמי. כל אלה יכולים להיות דברים שהם משאבים בשבילי, שהם דברים שכשאני חושבת עליהם הם מחזקים אותי. אז אני מזמינה אותנו לחשוב על 3 דברים כאלה. אולי איזו אמונה גדולה שיש לי. 3 דברים שמאוד מאוד מחזקים אותי, שמשמחים אותי כשאני חושבת עליהם. ואני מזמינה אותנו לצייר את הדברים האלה על הדף, או לצאת החוצה, ולחפש בחוץ. אולי פתאום העלה הזה יזכיר לי איזו עוצמה שבי, שלא חשבתי עליה. אולי האבן תזכיר לי את היציבות שיש לי בבית. אולי העלה, או הפרח, אולי הענף, יזכיר לי איזה חבר, מישהו שאני אוהבת, משהו שאני אוהבת בי. אני אוכל לקחת אותם ולעשות מהם יצירה על הדף. אתם יודעים שכשאנחנו חושבים על הדברים האלה שמחזקים אותנו כל כך, זה בעצם מאפשר ללב שלנו קצת להתרחב, ואז כשקורה משהו שהוא לא נעים, ללב שלנו יש יותר יכולת להכיל את הקושי הזה.
ויש לנו קצת יותר כוחות. אנחנו זוכרים כמה אנחנו חזקים, וכמה אפשרויות יש לנו. אז אני מזמינה אותנו לעשות את היצירה הזו. קחו לכם 10 דקות, רבע שעה, תעשו יחד את היצירה הזו. וכשאתם מסיימים, תראו אחד לשני. כן, כן, גם המבוגרים, תחלקו עם הילדים. גם הילדים, תחלקו עם המבוגרים. ותראו אחד לשני, מה מחזק אתכם? ככה, בזמן של קושי, תוכלו להזכיר אחד לשני. אמא, את זוכרת שאמרת שכשאת רואה אותי משחק זה מאוד מאוד מחזק אותך? רוצה לדמיין אותי משחק? ככה אמא תוכל להיזכר. והיא באותו רגע תוכל קצת לחייך. וגם אמא תוכל להזכיר לילד. אתה זוכר שסיפרת לי שהמאכל הזה שאתה כל כך אוהב לאכול אותו? בוא נדמיין אותנו, אוכלים אותו ביחד. ואולי ככה הילד יוכל להעלות חיוך בזמן שהוא קצת קשה לו. אז האפשרויות שלנו ככה להתרחב ולהתחזק, להפעיל את הדמיון. אז אני מזמינה אתכם לצאת לדרך. ואחרי שתסיימו, אני מראה מה נעשה ביחד. ואתם תלכו, תעשו את זה ואחר כך תעשו את זה ביחד. אז אנחנו נסתכל על המשאבים שלנו, על היצירה הנפלאה שיצרנו. ומה שנעשה, אחרי שחלקנו אחד עם השני, נוכל לשבת ביחד ולשים 2 ידיים כמו פרפר. נכון, עשינו את משחק החיות? כמו פרפר, נניח את הידיים שלנו על הכתפיים. נתבונן ביצירה הנפלאה שעשינו, שיש בה את כל הדברים, או כמה דברים שכל כך משמחים אותי, או לפחות קצת נעימים לי. נסתכל על המשהו הנעים הזה. נדמיין את עצמנו ממש ממש תואמים את הטעם הזה, רואים את החבר הזה, את המקום הזה, מה שבחרנו. ונתחיל לתופף על עצמנו מצד לצד. נתופף לאט, כמו פרפר שאף לו בשדה, לאט לאט. בשמש חמימה, והוא מתעופף ובודק איזה פרח אני אשתה ממנו עכשיו. תוך כדי שהוא מתעופף, אני אדמיין לי את המקום הכל כך נעים ונפלא שבחרתי, את המשאב, את המשהו שמחזק אותי. אני ממש אדמיין את עצמי שם, ויתעופף על עצמי בעיניים עצומות, מצד לצד, במשך 3 דקות. מי שמתאים לו יכול לעצום עיניים, ומי שלא יכול לא לעצום עיניים. אם עולה לכם נשימה כזאת טבעית, זה נהדר. אל תחסמו אותה, תנו לה להיות. אם עולה פיהוק, או איזה צמרמורת, או רעד, תנו לו להיות. זה הגוף שלנו, הוא פורק את המתח שלו, המתח שהוא כל כך מיותר. אז תנו לדברים האלה להגיע. תחלקו את הכוחות שלכם אחד עם השני, ותשחקו, תשתובבו קצת. זה נחמד, זה כיף, זה משחרר. זהו לבינתיים. וחיבוק גדול לכולנו.